בספר במדבר, פרק כ"ה, פסוק ה', מסופר על זמרי שבא למדיינית, והנה איש מבני ישראל בא, ויקרב אל אחיו את המדיינית לעיני משה, ואז וירא פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, ויקום מתוך העדה ויקח רומח, לקח חרב בידו, ויבוא אחר איש ישראל אל הקובה, וידקור את שניהם, את איש ישראל, גם את הישראלי, ואת האישה המדיינית אל קובתה, וכך נעצרה המגפה בישראל. זה סיפור של קנאת פנחס, שהרג גם את זמרי וגם את המדיינית, שבעצם נעפו. ואז אלוהים נתן פרס לפנחס, כי זה היה מעשה טוב. אבל בואו תראו איך חז"ל מתארים את הסיפור הזה. תראו, לא רק שהסיפור הזה מזעזע בפני עצמו, שאתה רוצח שני אנשים שהתאהבו ועשו סקס, אלא תראו מה חז"ל אומרים. במסכת סנהדרין, דף פ"ב, עמוד ב'. 424 בעילות בעל זמרי את המדיינית. ופנחס המתין לו עד שתשש כוחו. 400, אני יודע להגיד, ש-424 בעילות בעל זמרי את המדיינית עד שתשש כוחו. והמדיינית, בגלל ש-424 בעילות זה 424 שפיכת זרע, אז הם אומרים, והמדיינית הייתה כערוגה מלאה במים. איזה תיאורים, תגידו שזה לא תיאור. רב כהנא מוסיף שגודל ישבנה של המדיינית כגודל שאה, ורב יוסף מוסיף שפתח איבר מינה כחצי מטר. תגידו, זה רציני? בגלל זה אנחנו פותרים אותם מגיוס, בגלל זה אנחנו מתגמלים אותם בגמלה, אמנם צנועה, חודשית, כדי שילמדו את העבדים האלה. זה לא יאומן, לא יאומן. מלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.